בשוק ליד הבית, דוכן של יד שנייה, מוצעת בינתיים, עומדת למחירה. קונה חדש הגיע, התעניין לי שם בלב, המחיר שלו מפתיע, הוא הסגיר שמתלהב. הוא יאכזב, הוא מרוקן, כך בחשבון זה מסוכן. כמה גלגולים צריך הלב עוד לעבור, אם לשפוט את ההיסטוריה, עוד גלגול אותו ישבור. הוא דימם עד שנסדק, כרגע יש בו חור, התרופה שלו היא הזמן, אם אפשר אז לאחור. בשוק ליד הבית, דוכן של יד שלישית, לקחת במצב הזה, אותו זה קצת טיפשי. אם תיקח ותקן, חכה להחלמה, אם תאמר הפעם כן, אחסיר עוד פעימה. כמה גלגולים צריך הלב עוד לעבור, מתפללת לעתיד שעוד גלגול אותו ישמור. הוא דלף עד שעזל, אולי יחדור הפעם אור, התרופה שלו היא אתה, חיבור בכבלים לעוד לב יעזור. בשוק ליד הבית יש לב אחד, המון קונים. הוא אזל מהדוכן הרבה אחרי שגם בפנים הוא יצליח להיטען, הוא יצליח להניע, זה לא קל ומשומש, אתה הולך שם להזיע. שמדובר בלב נכון או לא נכון, כמה גלגולים, אולי הפעם האחרון. הוא מתחיל להתמלא, נאמר בזהירות, כבר שנים שלא פעם ככה, בכזו מהירות.